כל הכבוד! לא! מה יש פה? אולי? אולי? יש פה קרוקודיל? לא! אז בוא נראה מה יש פה. מה זה? מה יש לנו פה? מה זה? זה החלל, נכון? מה זה? כוכבים! זה כוכבים, נכון? לילה, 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 לילה. קיל עומד לו בגשם. חלמתי על קיל בצבע. מי מתחבר ומציץ מן החורף?